אנחנו נמשיך, פותחים בדבר מלכות, צמד מילים קבוע שאנחנו היום מבינים ומרגישים שזה כאילו מובן מאליו, אבל אם נסתכל ככה קצת למי שפעם ראשונה ייכנס וישמע מה זה דבר מלכות, כאילו יש כאן דבר מובן ופשוט שיש מלך ויש את דבר המלך שצריכים להביא ואיתו צריכים לפתוח. אז בטח ובטח שבכינוס קונגרס כזה אנחנו נפתח בדבר המלך שמבוסס על עניינים של המיוחדים שבמיוחדים ששמענו מהרבי בתשנ"א תשנ"ב, שזה בעצם צירוף של כל העניינים יחד, ענייני משיח וגאולה, שבהם חדורים כל העניינים וכל השליחות של הרבי תמונה בתוך אותם השיחות, וככל שנלמד את זה שוב ושוב כל פעם מחדש נראה עומק לפנים מעומק, עומק לפנים מעומק, זה כל אחד ואחד מרגיש את זה בעצמו, אבל מי שזוכה ללמוד את זה בעיון, אז הוא זוכה לראות כל פעם אור חדש, והוא מבין, או, השנה באמת הבנתי איזושהי נקודה, איזושהי פרשה. אבל אחר כך כשהוא ילמד את זה עוד פעם, הוא יגיד, עכשיו אני באמת מבין את זה. כל פעם מחדש, זה העומק המיוחד, ממש כמים לים מכסים כמו הים, שבהתחלה יש עומק של 10 סנטים, חצי מטר, מטר, שתיים, עד עומק של קילומטרים. מלמעלה זה נראה אותו דבר, אותו חוברת, צבע לבן, דבר מלכות, נראה אותו דבר, אבל כל פעם שתפתח ותקרא בזה שוב ושוב, פתאום יתגלו עניינים נפלאים, מחודשים, כאילו עכשיו הרבי כאילו אומר את זה, משהו חדש שמתאים לעכשיו, שאיזושהי הבנה חדשה ומאיר לנו, אז בוודאי ובוודאי פותחים בדבר מלכות, נכניס, נפתח את הכינוס עם רבי יצחק גינצבורג מכפר חב"ד, פותחים בדבר מלכות. חיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לילה מבוד. בשבועות האחרונים סיימנו את הדבר מלכוס עד השיחה האחרונה לעת עתה, שמענו מראה בשליט המלך המשיח, ואנחנו מחכים לשמוע את הדבר מלכוס תרו חדוש ומאית יתצה, טוב שינה אינבוב, שנס הקל, שהרבי יגיד לנו עכשיו, תקף מיד ממש. רציתי לעמוד קצת על נקודה הכללית שמופיעה בדבר מלכוס הרבה פעמים, לא כל כך שמים לב, עוברים את זה ככה מלמעלה, לא כל כך שמים לב עד כמה הדברים האלה, זה משהו נפלא ביותר, כולנו רואים את זה, ולא כל כך שמים לב שזה מה שכתוב. אנחנו רואים בפשטות. שמה שקורה בדור שלנו זה בכלל לא מה שהיה בדורות הקודמים. כל הדורות הקודמים, יהודים, גם עד הרבי, עד התקופה של הרבי רייץ, המצב בעולם, המצב של עם ישראל בעולם היה מצב כזה שיהודים היו תמיד במיצר ובלחץ. ולקיים תורה ומצוות זה הלך מאוד מאוד בקושי. הרבני רק בשביל רק בשביל להמחיש את זה טיפה, למרות שזה פשוט, הרבנית חנה מספרת בזיכרונות שלה שהרבי שליטה נסע ברכבת והרבי לא מתפעל משום דבר, הרבי מגיע הזמן להתפלל, הרבי לקח תלית ותפילין, התעטב בתלית, הניח תפילין, התחיל להתפלל. הרבנית כותבת שאחז אותי רעדה עצומה, מי יודע מה יעשו לו עכשיו, לא יזרקו אותו מהחלון, יזרקו אותו מהזה של... זה היה דבר רגיל, רואים יהודי מתפלל, זורקים אותו מהרכבת. היא מספרת שקרה נס, כמה אנשים קמו, בעלי קומה גבוהה, וניצבו כחומה בצורה סביבותיו, וזה הסתיר את הרבי מעיני כולם, אז הם לא זרקו אותו מהרכבת, זה היה הנס. המצב הטבעי, הנורמלי, בכל הדורות, עד הדור הקודם, היה מצב שיהודים למדו תורה, קיימו מצוות מתוך צער ולחץ, העולם הפריע, העולם היה נגד, יהודי היה מושפל, יהודי היה תמיד מסכן. בדור שלנו, אנחנו רואים את זה בפשטות, אנחנו פשוט לא יודעים לאן לייחס את זה. היום פתאום הרמנו את הראש. יהודים בכל מקום בעולם חיים חיי רווחה יחסית, יש עדיין פה ושם בעיות, ודאי, לא מתעלמים מהם. אבל בפשטות, בכל מקום בעולם, אפילו באיראן, אתה יכול ללמוד תורה, יכול לקיים מצוות, יכול לפיס את זה בכל מקום, אף אחד לא מפריע לך. יהודים חיים חיי רווחה, ואפילו בגשמיות.
אז יש כאלה שחושבים שבגלל הדמוקרטיה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, היטלר ימח שמו עלה לשלטון בבחירות דמוקרטיות. היה שם הדמוקרטיה בגרמניה וראינו לאן זה הביא. יש כאלה שחושבים כל מיני, הרבי אומר בפשטות ולא פעם אחת, הוא מבליע את זה ככה שזה לא יהיה כל כך ניכר, אבל כמעט בהמון פעמים בדבר מלכוס הרבי אומר דבר מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד נפלא. מי אחראי לכל הסיפור הזה? זה קרה מהיום שהרבי שליטה קיבל את הנשיאות. ולכן זה מתחיל מאמריקה, מארצות הברית של אמריקה שהיא מדינה של חסד, שם רואים את ההרחבה, את הנתינת אפשרויות לכולם, בגלל שזה המקום של נשיא הדור. מהיום שהרבי שליטה קיבל את הנשיאות, נהיה בעולם רווחה. רווחה בגשמיות, רווחה ברוחניות. גם ליהודים. לא מפריעים ללמוד תורה ולקיים מצוות. ואפילו הפרנסה הולכת יותר בקלות. רבי אומר את זה ממש מפורש במילים. הפרנסה הולכת יותר בקלות, עובדים הרבה פחות, מרוויחים הרבה יותר. פעם אנשים מתו ברעב. והכל, הכל, הכל השתנה. אנחנו לא, כל העולם רואה את זה. אבל לא יודעים, לא תמיד יודעים לייחס את זה לאן שזה באמת הגיע. כי אופן הפעולה של משיח בעולם, רבי מסביר בשיחה של משפוטים ועוד בכמה וכמה שיחות, אופן הפעולה של משיח בעולם זה לא באופן שהוא בא ואומר, תראו, אני עשיתי זה. להפך, הוא רוצה שתגיע לזה לבד. הרבי אומר שמה, הוא לא דיבר לא עם ילצין ולא עם בוש, וזה ששניהם הגיעו למסקנה שצריכים להתחיל לפרק את הנשק ולסיים את המלחמה הקרה, כל מה שמוסבר בדבר מלכות של משפוטים, בטח כולם מכירים את זה. הרבי אומר, זה הכל פעולות של משיח. איי, לכאורה משיח לא דיבר איתם ישירות, עד הרבה. זה מראה שאופן הפעולה היא כל כך פנימית, כל כך עמוקה, שהתחתון מצד עצמו מגיע למסקנה שצריך להתנהג כמו שמשיח רוצה. וזה הסיבה לכל מה שקורה בעולם, כל הרווחה שקורית בעולם, כל החירות שקורית בעולם, כל הפרנסה בגשמיות שיותר קל לנו, והיהודי יכול להסתובב היום בעולם יחסית בחופשיות, ואפילו בגשמיות, ואפילו אצל גויים, יותר קל, הפרנסה הולכת יותר בקלות. כל הדברים האלה זה הכל עבודה של הרבי. ואנחנו רואים את זה בעוד הרבה תחומים. לפני שנים, כשהרבי התחיל את האופורצתו, יומו וקדמו וצופנו ונגבו, כל העולם החרדי, אפילו הדתי, אני לא אשכח את זה, הייתי בבית כנסת בבני ברק, עמד שם איזה אדמור גדול, אני לא אגיד את השם שלו, הוא דווקא מאוד מאוד מעריץ של הרבי, אבל הוא דתי, חרדי, אז הוא עומד ואומר, רבו ישראל, אשרי אישר להיהו לך בצס רשויים, ודרך חתויים לא יעומד, ומשב לעצים לא יושב, אסור ללכת לרשויים, לחילונים, זה מסוכן, אפשר להתאמה, אפשר ליפול. זו הייתה הגישה בכל הציבור החרדי, ואפילו הדתי. ועכשיו פתאום הכל השתנה. הם בכלל לא יודעים שהגיע מלובביץ'. אתה יכול להיכנס לכולל של ליטאים שקוראים לעצמם, השם ישמור, שונאי לובביץ'. וכתוב שם על הקיר, בן תוירה, איך אתה יכול לשבת בשקט וללמוד תורה כאשר יש ילדים יהודים שלא יודעים א' בייס? מאיפה זה בא להם? איך תספר להם שזה הגיע מלובביץ'? מה פתאום לובביץ'? אנחנו לא לובביץ'. העבודה של הרבי בצורה, הרבי מתקן את כל העולם, משנה את כל העולם, דווקא באופן כזה שלא רואים מאיפה זה בא. זה נדמה שזה הכל בא לבד. אף אחד לא דיבר עם בוש, אף אחד לא דיבר עם ילצין, אף אחד לא דיבר עם כל הצדיקים האלה בכל המקומות היהוד, והכל משתנה בהתאם לעבודה של משיח. ומה שקורה, מצד אחד זה מעלה גדולה, זה מראה שהעולם מצד עצמו מתתקן. אבל מצד שני, אנשים באמת לא יודעים איפה זה הגיע. יש היום גדולי המחזירים בתשובה, ויש את ערכים, ויש את דברות, ויש כל מיני דברים טובים, באמת טובים. אבל למה הם קמו? מאיפה הם קמו? מי שלא זוכר, מי שלא יודע, חושב פה זה התחיל. שנים הרבי עמד במערכה הזאת בודד כאילו. איך מסתכלים היום על יהודים? בכל ערוצי הרדיו החרדי, שפעם היו אומרים, זה גוי, זה גוי, אסור להסתכל עליו. אתה יהודי מתוק, אתה יהודי חמוד, אתה יהודי, יש לך נשמה אלוקית. חבר'ה, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. מאיפה זה בא? אפילו משיח. עוד לא כולם צועקים יחי, לצערנו, בעזרת השם, בקרוב ממש, שזה יהיה לא רק בקרוב, תקף מיד ממש. אבל, we want משיח now. היום,
אף אחד, אנשים לא יודעים מה, מה את ההיסטוריה. פעם רצו לצחוק מחבנדיק, אתם אומרים משיח נאו. מי אנחנו שתגיד לקדוש ברוך הוא מתי הוא יביא את משיח? יבוא את משיח מתי שהוא רוצה. היה אפילו מישהו שכתב, לא יודע, מותר לצאת אותו פה, בסדר, בכל זאת נגיד, ולשונם הכשילם לומר על אדם בזמננו שהוא משיח. מה, משיח זה אדם בזמננו? חץ ושולם. משיח צריך לבוא לא יודע מאיפה. היום דבר פשוט אצל כולם, שמשיח נמצא, משיח פועל בעולם, שכל הרבי הכניס, הרבי שינה את כל המצב בעולם. אבל דווקא בגלל המעלה שבזה, זה נהיה כל כך פנימי, כל כך עמוק בעולם מצד עצמו, שהעולם לא יודע מאיפה זה הגיע. ואנחנו צריכים לבוא ולהגיד, חבר'ה, תדעו מאיפה זה בא. זה הכל הרבי מלובביץ' מלך המשיח. זה הכל עבודה של הרבי מההתחלה ועד הסוף. ובגלל זה כל כך חשוב שעכשיו יהיה קבול עצמי משיח, לקבל את הרבי בתור מלך המשיח, וזה אומר לנו, תכלס. עכשיו מסיימים דבר מלכוס, מתחילים את המחזור, השם ישמור, אנחנו רוצים להחזיר. מסתום גם אחרי הגאולה ילמדו גם את הדבר מלכוס הזה, נון א' נון בייס, כמו שילמדו גם את, כל כתוב כן יעמי זרחם ושמחם, ילמדו גם את ילמדו טניה וילמדו דקוטטרה, יתר החדש שמעיתי דייצה ביחד עם זה. בכל אופן, היות ועכשיו כאילו מתחיל מחזור חדש, אז זה הזמן להתחדש ולהתחזק. כמה שעושים זה לא מספיק חזק, זה שיחות ארוכות, עמוקות, כמו שבן שמעון הזכיר מקודם, רואים בזה עומק נפלא, כל פעם מחדש לומדים את זה, אנחנו לומדים את זה לצערנו 24 שנים, וכל פעם כמה פעמים, וכל פעם זה משהו חדש, יש פה דברים נפלאים שלא שמנו לב אליהם לפני כן. חשוב במיוחד לדאוג, ללמוד את זה כל שבוע, ולדאוג שכל בני הבית ישמעו את זה, וכל החברים, ובבית הכנסת. יש הרבה יהודים לצערנו, סתם יהודים, לא, לא זה ולא זה. לומדים מיימר, לומדים שיחל, לומדים... זה דברים טובים, דברים שצריך באמת ללמוד אותם. אבל מבחינת סדר העדיפויות, הנקודה המרכזית, הנקודה העיקרית, צריכה ללמוד, ללמוד דבר מלכוס. וזה נותן חיות בכל הדברים האחרים. זה מכניס חיות שגם בתניה וגם בכל מקום שאתה נמצא. ובגמרא ובשולחן אורך, הכל צריך להיות חדור עם הנקודה הזאת. אז קודם כל, מיוחד להתחזק בנקודה הזאת של ללמוד דבר מלכות, פשוט ללמוד מההתחלה ועד הסוף, ללמוד את זה היטב, ללמוד את זה כמה פעמים, לחזור על זה, לדייק בזה, הלוואי, לא סתם לחפש דיוקי סרק, לשפלט נאור, כמו שהרבי נוהג להגיד, אלא פשוט ללמוד טוב מה כתוב פה, מה הרבי אומר פה, ויש שם דברים הכי נפלאים שיכול להיות. והמסר של כל העסק הזה ביחד, כל הדבר מלכו הזה מסביר לך מה הרבי פועל בעולם, איך אופן הפעולה של משיח בעולם, וזה צריך להביא אותנו, הרבי אומר שכביכול צריכים אותנו פה. אמנם הרבי עושה הכל, הקדוש ברוך הוא עושה הכל, אבל הוא רוצה דירו בתחתינים, הוא רוצה שהתחתון יעשה את זה, והתחתון מצד עצמו, שאנחנו מצד עצמנו, כמה שאנחנו קטנים, כמה שאנחנו לא בסדר, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שאנחנו דווקא נבוא למלך המשיח, נגיד לו שאנחנו מקבלים אותו כמלך המשיח, נבקש ממנו את ההתגלות ונפעל את ההתגלות תכף ומיד ממש. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעילוי ולעולם.